מקודשת, מקודשת, מזל טוב. איי, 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 יש תקנה שעל דברים חדשים צריך להודות לבורא עולם, נגיד לו תודה, לברך אותו שהוא החיה אותנו, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שהוא הביא אותנו לזמן הזה. אנחנו ניקח תלית חדשה. ונכוון על הבית החדש, על האישה החדשה, החיים החדשים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. זאת הכתובה. מצא אישה, מצא טוב. בסימן טוב ובמזל טוב. בשלישי בשבצי ונכון וקיים. נאום שמואל אביגדור בן יוסף הולשטיין עד. נאום יוסף שלמה בן יעקב ראובן קורלנסקי עד. גם אני החתן מודה על כל הנעל ומאשרו, ובאתי על החתום צח בן שלמה אהרוני. לכבודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עדי יד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם סוס תסיס ותגל הכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמח תשמח רעים אהובים כשמח החי יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וקלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וקלה גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות. מזל טוב, יש לנו זוג נשוי, איפה מחיאות הכפיים? אז לפני שאנחנו ניגשים לשבירת הכוס, אני רוצה לנצל את המעמד הזה שאנחנו נמצאים פה תחת החופה, תחת השכינה, ואנחנו ברגעים המיוחדים האלה, אני רוצה לברך אתכם, עידן וצח היקרים, בשם כל החברים שמרגישים פה את השמחה וההתרגשות של החברים ושל המשפחה, אני רוצה לברך אתכם שבעזרת השם הבית שלכם יהיה בית נאמן בישראל. בכל, אפשר להגיד בכל, בניין עדי עד. אמן. שהבית שלכם יהיה מלא בשפע, ובשפע רוחני, ובשפע גשמי, מלא בילדים טובים. ובעזרת השם, מעל הכל, שהקדוש ברוך הוא, שבורא עולם, ימלא כל משאלות לבכם לטובה. אמן. אני חייב להגיד שכשנפגשנו לפני החתונה, צח ועידן, אז הם ביקשו שאני אגיד משהו מיוחד לפני סיום החופה שמאוד ריגש אותי. יש מידה אחת שנקראת מידת הכרת הטוב, וכשיודעים להכיר טובה בכלל בחיים, זו המידה אחת המידות החשובות ביותר. מי שיודע להכיר טובה יהיה לו גם זוגיות טובה, כי אז יודעים להכיר טובה אחד לשני, כל הדברים הטובים. והם ביקשו ממני להכיר טובה מיוחדת, להזכיר את נטע שהכירה ביניהם. אז הנה שמה מאחורה,
אז תמשיך בעזרת השם להכיר בו לעוד הרבה זוגות טובים, ומכאן אנחנו ניגשים לשבירת הכוס, שזה לא סתם, אולי זה גם קשור, כי למה שוברים את הכוס תחת החופה? כמובן זכר, זכר למקדש, אבל יש לזה עניין גדול מאוד, ופה אני רוצה לתת לכם משהו לחיים. אין, פתחנו את החופה ואמרנו שבעצם אתם בשיא השלמות, אין דבר יותר שלם מזוג שמתחתן, אבל זוג שמתחתן עלול לחשוב שכל העולם הוא שלם, הכל מושלם. זה לא ככה. אם בית המקדש חרב, ירושלים עדיין אינה בבניינה, סימן שלא הכל שלם. אז דווקא מתוך השלמות שלכם רצו חכמנו ללמד אתכם, תמשיכו להסתכל על העולם ולראות איפה אנחנו יכולים להשלים אותו יותר. איפה יש עוד לב שבור שצריך מילה טובה, צריך עידוד, צריך חברה, צריך משהו טוב? איפה עם ישראל צריך אותנו שאנחנו נהיה שם בשבילו? ומהמקום הזה אני מקווה שבאמת תהיו תמיד טובים לעולם. בעזרת השם נזכה ביחד לראות בבניינה השלם של ירושלים ובבניין המקדש. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אשכחי, אם לא אעלה את ירושלים, ראש שמחתי. מזל טוב!